אנחנו עכשיו שבוע לפני ראש חודש אלול. השבת, שבת מברכים של חודש אלול. מתקרבים לקראת יום הדין הגדול והנורא. השבת, פרשת ראה. ראה ראשי תיבות, ראה אלול הגיע. תתבונן, חודש אלול הגיע, חודש אלול בפתח. ולכן בחודש אלול, זה חודש הרחמים והסליחות, נפתחים שערי שמיים, ואדם משתדל בכל כוחו לעבוד את הקדוש ברוך הוא. למה? ביום הדין הגדול והנורא, כולם עוברים לפני הקדוש ברוך הוא כבני מירון, וקובעים עליהם מה יהיה כל אותה השנה. כך קובע מלך מנחם, מנחם הקדוש ברוך הוא. כי זה היה משפט של אדם הראשון ביום הזה. וזה לכל היצורים שהם באו מאדם הראשון, התולדות שלו, המשפט שלהם ביום הדין הגדול והנורא. הגזר הדין ביום הכיפורים. וכבר זה החותמת. בשבוע שעבר דיברנו שבחודש הזה של חודש אלול כדאי לעסוק בזוהר הקדוש, בפרט בתיקוני הזוהר, כי הזוהר מזכך את הנשמה, מאיר אותה, ואז האדם יש לו חשק גדול בעבודת השם. והנה אמרנו שהיום נביא לפה תיקוני הזוהר, אז הנה הביא לנו הצדיק כאן, הביא לנו מה השם שלך? רבי יוסף, הביא לנו תיקוני הזוהר. אנחנו בתחילה פה בישיבה היינו מדפיסים אלפים מזה, עכשיו הוא לקח על עצמו להדפיס את הדברים הללו, יש לו זכות. אז כל מי שירצה בעזרת השם, זה שמו, אתם רואים, זה. יש פה 8 חוברות, כל שבוע מראש חודש אלול גומרים חוברת. עד יום הכיפורים אתה מסיים את כל תיקוני הזוהר. וזה יש בו חידושים נפלאים ומזכך את הנשמה, וזה זכות גדול. כל אדם צריך לקחת את זה עליו ולזכות לדבר הגדול הזה, שמזכנו בו. עכשיו נדבר על הפרשה. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. את הברכה אשר תשמעו אל מצוות השם אליכם. והקללה, אם לא תשמעו אל מצוות השם אליכם. יש לפני האדם יושב לפניו, 2 דברים, ברכה או קללה. אתם יודעים, היום אדם מתבונן במצב שלו, למשל, הוא רואה, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא נתן לו בית, ילדים טובים, מכוניות, פרנסה בשפע, הכל זורם לו יפה. איך כתוב, וישמן ישורון ויבעט. לפעמים אדם מרוב טוב, מרוב שיש לו הכל, הוא חושב שהוא כבר המושל והשליט, ומה שהוא רוצה יכול לעשות. רואה ברכה גדולה. יש פעמים, אדם רואה כמה יש לו צער, יש לו צרות, מחלות, איסורים, עוני, צרה אחרי צרה. באה התורה ואומרת, ראה, אנחנו נותן לפניכם היום ברכה, היום קללה, כלומר, אדם רואה, יש לו הכל, יש לו טוב, יש לו, לא יבעט בקדוש ברוך הוא. למה? ראית ברכה? זה היום. מחר, אפשר לדעת מה יהיה. מחר הכל יכול להפוך. ברגע אחת הקדוש ברוך הוא, הכל יכול. יכול להפוך לאדם את הברכה חס ושלום לקללה. היום יש לו כסף, זהב, אוצרות, מחר ברגע אחד יכול להיות עני. הקדוש ברוך הוא נותן לו להיות עני. הכל בידו. השם מוריש, הוא מעשיר. משפיל, אף מרומם. ככה זה. או שלוקח לו את הכסף, או שלוקח אותו מהכסף. ככה זה. ברגע אחד אדם נעלם.
לכן, אדם שרואה שהקדוש ברוך הוא נתן לו והכל, תמיד יתפלל לקדוש ברוך הוא, תמיד יהיה דרוך בעבודת השם, ועכשיו נגמר. תמיד כל רגע ורגע יהיה איך לעבוד יותר את הקדוש ברוך הוא, איך לסמוח איתו, איך לעשות שבת, איך לעשות תפילין, איך לקום כל בוקר מוקדם, איך להתחנן לפניו, הכל בידו. גם רואה ברכה גדולה, לא יבעט. גם לפעמים מרוב צער, כאלה צרות יש לו, בעיות, איסורים, היום כללה. מחר, ברכה. הקדוש ברוך הוא ברגע יכול להפוך לו את הכל, לעשות אותו עשיר, לעשות אותו שמח ביום אחד. יכול להפוך לו את הכל, את כל העולם, ביום. לכן, האדם אף פעם לא ירד ברוחו. תמיד יהיה שמח. כשאני מגיע שהכל מיתו יתברך, תמיד הוא שמח. היה אומר לנו ראש הישיבה, למה שלום מורינו, רבי יהודה צדקה, ראש ישיבת פרלת יוסף, היה אומר, זה מצב נתון. זה לא שהקדוש ברוך הוא אומר, אני אקלל, אני אברך. מעשיך יקרבוך, מעשיך ירחקוך. המעשים של הבן אדם, זה מביא לו את הברכה, זה מביא לו את ההפוך מהברכה. זה הכל תלוי בו, זה מצב נתון. הוא אומר, תסתכל מי מדבר לפניך. אנוכי, אני אבא שלך. אני בראתי אותך, אני אוהב אותך. מה אבא רוצה לילדים שלו? רק טוב. אבל הכל בידך. אתה יכול הכל לעשות ברכה, אתה יכול הכל לעשות כללה. כמו היה אבא אחד, אמר לילדים שלו, אני רוצה, לבן שלו, אני רוצה לתת לך צוואה. אמר לו, כן, אבא, מה? אמר לו, הצוואה שלי זה הטבעת הזאת, תראה מה כתוב עליה, גם זה יעבור. הוא אומר, לפעמים, כשברוך השפיע עליך שפע, שפע, ברכה, הצלחה, תהיה בטוח, שזה יעמוד לך לעולם. כי ברגע שאתה פרויק מעליך על מלכות שמיים, זה יהפוך להפוך לך, גם זה יעבור. יש לך טוב, יש לך ברכה, יש לך הצלחה, זה יעבור. יש לך צרות, יש לך איסורים, יש לך בעיות, אתה דבק בקדוש ברוך הוא, זה יעבור. גם זה יעבור. אדם מצאו לו להתייאש. גם רואה צרות, איסורים, לא התייאש. ידע זה יעבור. מה אדם צריך לעשות? לעשות את החתוך לפניו. אנחנו נמצאים בתוך גוף נגוף, שהוא מלא תאוות, חומריות, יש נשמה חלק אלוה ממעל. והאדם הוא צריך להוביל את הנשמה שלו לדברים טובים. הגוף שלנו הוא רודף אחרי החומר. הנשמה היא רודפת אחרי הרוחניות. היא רוצה יותר רוחניות, יותר... אין דבר אצלה. היא רוצה רק קודש. הגוף רוצה תאוות, חומריות. אבל מה? בלי הגוף הזה אי אפשר להגיע למעלות נשגבות. הגוף, כשאנחנו בכוונה, נתן לנו נשמה בתוך הגוף, כדי שהגוף יסחב למקומות קשים, לא טובים, והאדם מתגבר על היצר הרע, ואז הוא זוכר להתעלות, ולדעת איך להתגבר, גם בזמן שיש לו טוב, גם בזמן שיש לו רע, לא ללכת אחרי יצר הרע. לדעת איך להתגבר על הדברים, זה הכל תלוי בנו, במעשים שלנו. תלוי בנו, אם אנחנו משתדלים, אלו מה זה האדם? האדם הוא מורכב, איך כתוב? האדם הוא מחובר לארבע עולמות. הקדוש ברוך הוא ברא את הנפש מעולם העשייה. כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, עשה הנפש מעולם העשייה. ויעש השם אלוקים את האדם מעשייה. יש רוח מהיצירה. כמו שכתוב, וייצר השם אלוהים את האדם. וייצר. מהיצירה. וייצר זה יצירה. יש עולם העשייה, מעליו יש עולם היצירה. אחר כך יש עולם הבריאה. ויברא אלוהים את האדם. ויברא זה מעולם הבריאה. אתה לא חלק מעולם הבריאה, זה הנשמה. אחר כך יש עולם האצילות. ויפח באפיו נשמת חיים. מה דנפח? מדילי נפח. אבל הנשמה כל כך רוחנית, היא לא יכולה להיכנס לישר לגוף. בצלם אלוהים עשה את האדם, יש צלם שזה לבוש לנשמה ואז היא נכנסת באדם. לא יכולה להיכנס, כל מה שאנחנו עובדים, כל מה שאנחנו עושים מצוות, לתקן את הצלם הזה. בנשמה אפשר לגוע.
הכל זה במחשבה מתקנים את הנשמה של הצלם, בדיבור, את הרוח של הצלם, במעשים, במעשי המצוות, את הנפש של הצלם, ככה אנחנו מתקנים. אי אפשר בנשמה, אתה יודע, זה כמו אש ומים. אתה יכול לקחת, אתה רוצה לבשל מים, אתה יכול לקחת את המים נעשים על האש ולבשל, אי אפשר. צריך דבר אמצעי, צריך סיר. לקחת את המים, נעשים בסיר, ואז אתה יכול לבשל את המים. אותו דבר, הנשמה. היא לא יכולה ישר לשבת בגוף. צריך לשים לה איזה מלבוש שהיא תיכנס לגוף. ואת המלבוש הזה צריך לזכך אותו. צריך אדם לעבוד עליו, להשתדל. ולכן זה הכל תלוי בנו. עכשיו זה הזמן. ראה אנוכי נותן לפניכם ברכה או קללה. אנוכי נותן לפניכם היום ברכה. היום קללה, מחר אפשר לדעת. יש במשנה, הגמרא אומרת במסכת ברכות, פרק ה'. אדם שעוסק בתפילה, אפילו המלך שואל בשלמו, לא ישיבנו. ככה המשנה אומרת. אפילו נחש כרוך על עקבו, לא יפסיק. עכשיו, מלך שואל בשלמה, אומר, באמצע עמידה, לא ישיב. הוא מדבר עם מלך, מנחם לכם לקדוש ברוך הוא. נחש! קראו עליו! לא יפסיק. בשום אופן. למה אין הנחש במית, אין החי במית. שליח מהשמיים. אל תפסיק את התפילה, תפלל. זה הפשט. רבותינו דרשו, רבי שלמה הכהן לאודם סכם. יש לו ספר תפארת שלו, הוא אמר פירוש יפה. הוא אומר, לפעמים האדם מגיע למעלות נשגבות, עד שמהשמיים שולחים לו דרישת שלום, מלך מלכי המלכים דורש לו דרישת שלום, הוא מגיע למעלות גדולות. מחשיבים אותו הרבה, המלך שואל בשלמה, קדוש ברוך הוא. הוא יגיד, שמה, אני כבר הגעתי למעלה כזאת, שכבר הקדוש ברוך הוא שואל בשלמי, אוהו, אם ככה אני כבר יכול קצת להפסיק, כל כך להיות דרוך ולקום כל בוקר מוקדם ולעבוד את הקדוש ברוך הוא, זה צריך להיות מעצמך, אז מה זה להפסיק? זה התענוג הכי גדול. זה אתה מעמיד את כל העולמות, אתה מזכך אותם, אתה עושה את כל העולם טוב. הכל תלוי בך. אז אחרי אומר לו, אפילו המלך שואל בשלמה, לא יפסיק להתפנן. תתחיל לפני הקדוש ברוך הוא. לא עכשיו גמרנו כבר בפסגת המעלה. כבר הגיע לשיא, גמרנו מספיק. לא! תמשיך, תפנן, לעשות תשובה, מעשים טובים. לא יפסיק. לפעמים אדם נמצא למטה, למטה בקליפה. נמצא בדיוטה האחרונה, כבר בתוך הקליפה. כבר הנחש בלה אותו מהראש, והגיע לעקב שלו. עוד מעט לא נשאר ממנו כלום. אפילו נחש כרוך על הקירו. כבר הוא למטה, למטה, למטה. לא יגיד די, אני כבר אין תקנה. לא יכול לעשות תשובה, כבר הגעתי למצבים הכי קשים בעולם. לא! לא יפסיק! תמשיך להתחנן, יש תקווה. תמיד יש תקווה. תמיד יכול הכל להפוך. הכל הקדוש ברוך הוא יכול להפוך. לא התייאש. יותר חזק מחזקיה הנביא. חזקיה הנביא בזמנו לא היה תינוק ותינוקת. הוא עשה תורה בכל העולם, שלא היו בקיאים בכל הלכות טומאה וטהרה. מה זה, מה עשה חזקיהו המלך? הרביץ תורה. אבא שלו חינך את כולם לעבודה זרה. הוא שבר את כל העבודה זרה, חינך את כולם לתורה והצליח ללמד את עם ישראל תורה. הוא ראה ברוח הקודש שלו, הוא היה צריך להיות משיח. הוא ראה ברוח הקודש שלו שיצאו ממנו בנים לא טובים. מנשה, בנים לא טובים. מה אני... צריך לקחת אישה להביא בנים שיעשו צרות הקדוש ברוך הוא, יגרמו לו צער, אני אוהב את השם יתברך. בשום אופן אני לא רוצה לקחת אישה, בשביל שלא יבואו לי ילדים האלה, שאני רואה איך שהם באים אצלי, הנשמות האלה עומדים לי בחלון, מחכים לי. אני אקח אישה, יביא את הנשמות האלה, והם יעשו צער גדול לקדוש ברוך הוא, יעבדו עבודה זרה, ויעשו צרות כאלה, אני לא רוצה להביא אותם. אחרי מה אני צריך אישה? אני רוצה ילדים שעבדו את הקדוש ברוך הוא, אם יעשו לו צער, לא רוצה. אני אוהב את השם יתברך, לא רוצה שיעשו לו צער. בא אליו הנביא, מה אומר לו? דע לך,
כי מת אתה בעולם הזה, ולא תחיה לעולם הבא. אמר לו, אין. מת ולא יחיה. אין לחיות. מת בעולם הזה, ולא יחיה לעולם הבא. פלא. מה זה? כזה צרה גדולה. אבל הוא, חזקיהו המלך, הוא עובד את הקדוש ברוך הוא, מת בעולם הזה ולא יחיה לעולם הבא. בא אליו הנביא, אומר לו, אין לחיות. מת בעולם הזה ולא יחיה לעולם הבא. למה? מה עשיתי? אומר לו, למה? כי אתה אמרת שאתה לא, הקדוש ברוך הוא ציווה בתורה, מצווה ראשונה, פרור ובו. ואתה לא רוצה לקחת אישה. אומר לו, אבל ראיתי שיצא מני בנים דלה מענה. אומר לו, מה אכפת לך? אתה בעדי כבשי דרך החמנה למלאך. אתה, מה אכפת לך? אתה צריך לעשות רצון השם. מה אכפת לך מה שקורה? אתה צריך ללכת בדרך השם אך ורק. מה, אתה רוצה לא לעשות רצון השם? אין דבר כזה. בעדי כבשי דרך החמנה למלאך, אתה חייב לעשות רצון השם. ואז, אמר, אם ככה, אני חוזר בתשובה. אם זה רצון, אמר לו, תשמע, כבר אין לך תקנה. אמר לו, בן אמוץ, כלי נבואה, תחב את זה. כך מקובלני מבית אבי אבא. אפילו חרב חדה מונחת לאדם על צווארו, לא יתייש מן הרחמים. אתה אומר לי, תעזור? מה תעזור? מיד ויסוף חזקיהו פנה ולקיר. הלך אצל השכינה, והתפלל מקירות ליבו. וחזר בתשובה, והוריד דמעות, אומר, וזה שם חשבתי אחרת, אני טעיתי, אני מבקש לך מחילה, סליחה וכפרה, לא דואג על עצמי, אני רוצה לעשות רצונך. מה אמרו לו מהשמיים? קיבלנו תשובתך, מוסיפים לך 15 שנה, תמשיך. אמר לו, עכשיו לשעיה הנביא, תביא את הבת שלך, אולי הזכות שלי והזכות שלך יעזור. אולי נזכה לבנים צדיקים, בוא תביא, נבכה לקדוש ברוך הוא, נראה מה יהיה, אני רק רוצה לעשות מרתוח לפניו, יתברך דווקא. מפה אדם רואה, אף פעם אסור להתייאש, אין להתייאש! תמיד צריך לבכות לקדוש ברוך הוא, להתחנן לפניו, לבקש. קודם כל, תמיד אדם לא יעשה עוונות, ילך תמיד בדרך השם, ישתדל להיות עבד נאמן של הקדוש ברוך הוא. תמיד. עכשיו בפרט אנחנו נמצאים בערב, בראש חודש אלול. צריך חזק, חזק, אדם להשתדל. יעשה חשבון נפש. מה הולך איתו? מה יהיה איתו? איך הוא? מה המעשים שלו? מה הוא צריך לתקן? עכשיו יכין את עצמו, עכשיו. לא יחכה. יעשה תשובה. ערב ראש חודש אלול, למשל כבר, השבת הזאת, איזה שבת יעשה? הכל שבת הכי טובה לפני הקדוש ברוך הוא. וקראת לה שבת עונג, ילמד תורה, יענג את השבת. למה השבת כתוב שומר שבת מחללו. מי ששומר שבת בכל ליבו, הקדוש ברוך הוא מוכל לו כל עוונותיו, אפילו עבודה זרה כאנוש מחודו. אחד הדברים הגדולים שלנו זה שבת. אז כבר ביום שישי אדם עושה תשובה, לקראת שבת. אחר כך יום ראשון, זה כבר ערב די ערב ראש חודש. ערב ראש חודש אילון זה ביום שני. נעשה פה בעזרת השם כמו דרכנו בקודש תשובה, תהילים, כמו כל ערב ראש חודש. אבל יום קודם נעשה תשובה, תמיד אנחנו נוהגים ללכת יום קודם לחברון. שם אצל האבות, עושים שם ערב ביום ראשון בעזרת השם, בשעה 10 בבוקר יוצאים מהישיבה, ב-11 בחברון בעזרת השם ביום ראשון. נעשה שמה בעזרת השם ככה סליחות, בחיות, נעשה תשובה שלמה, ניכנס יפה לחודש אלול, כי זה צריך, זה אחד הדברים שאנחנו צריכים את זה. לכן ראה אנוכי נותן לפניכם היום, יש שני סוגי היום, יש יום אחד, יש היום של ברכה, יש היום של כללה, צריך לדעת, אנחנו רוצים הכל רק ברכות, אף אחד לא יודע מה ילד יום. רוצים הכל ברכה. כל רגע ורגע שלנו רוצים ברכה. בדרך כלל אדם שמפיל גורלו, החלק הטוב הוא רוצה בשבילו, והפחות טוב הוא רוצה בשביל חברו.
הקדוש ברוך הוא אומר, הכל אני לא רוצה בשבילי כלום, אני רק רוצה בשבילכם. אתם הבנים שלי, אתם המעמידים את כל העולמות, אני רק רוצה טוב בשבילכם. אני נתתי לכם תורה שיהיה טוב לנשמה שלכם, שיהיה טוב לכם. זה רק בשביל עם ישראל. יש אדם יושב פרשת דרכים, הוא אומר, זה דרך ארוכה אבל קצרה, וזה דרך קצרה וארוכה. אני אומר לך, זה דרך טובה. נכון, אתה תורא בהתחלה קוצים וברקנים, אבל אחר כך מיד אתה מגיע לעיר, בשני דקות. אבל זה דרך ארוכה אבל קצרה, אתה רואה מפה, אבל אחר כך היא ארוכה מאוד. לא כדאי. הדרך הטובה זה מי שעובד את השם באמת ויודע מה לפניו ואיך לעשות. פה הקדוש ברוך הוא נותן מעט. ראה נותן לכם היום ברכה. מה זה היום? ראה נוכין את בניכם היום ברכה או כללה. כתוב אלו דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא. יש דברים שאדם מקבל, אי אפשר פה בעולם הזה שאדם מקבל כל שכרו. זה לא מכיל את זה. עין לא ראתה אלוהים זולתך מה שמחכה למה שמגיע לאדם. אין! פה בעולם הזה יכולים לקבל. אדם, הכל זה רק למעלה. בעולמות העליונים, שם מקבלים, לא פה. היום לעשותם ומחר לקבל שכרם. היום, בעולם הזה, אדם רק אוכל קצת ברכה. כל הקרן זה לעולם הבא. ואני יכול לתת לפניכם היום ברכה. וכללה, זה ראשי תיבות. והקרן קיימת לא לעולם הבא. פה אתה מקבל איזה ברכה, קצת. מה שהשקעת, קצת אתה לוקח מהרווחים לצורך מה שאתה צריך פה. צריך לו בית, צריך לו ילדים טובים, צריך לו תורה, יראת שמיים, מידות טובות, נחת, שמחה, פרנסה. זה טיפה מן הים. זה טיפה אחת הכי קטנה. אין. אבל שם האדם מקבל את העיקר. הקרן קיימת לו לעולם הבא. כמו למשל, אדם הפועל נוסע עם בעל הבית שלו למסחר. אמר לו, תשמע, באמצע הדרך, אומר, אני חייב, תן לי עכשיו כסף, אני רוצה עכשיו כסף. הוא אומר, עכשיו אני לא יכול לתת לך כסף, זה לא שייך בדרך, אני אתן לך, אתה יודע כמה כסף מגיע לך. אני צריך לקחת אותך לבנק ישראל הגדול לתת לך כסף. מה זה פה, בדרך? פה אני יכול לתת לך להוצאות קטנות. על הדרך שלך, אתה רוצה לקנות משחקים, אתה רוצה לקנות מתנות, אתה רוצה לקנות מכונית, אתה רוצה לקנות איזה דברים, בדרך, אני אתן לך. אבל מה מגיע לך? זה רק העברות בנקים, יא חביבי. איך אני יכול לתת לך עכשיו? זה, יש לך, מגיע לך הרבה. זה אותו דבר. פה אי אפשר לקבל. היום לעשותם ומחר לקבל שכרם, רק שם. זה מה שאנחנו צריכים. עכשיו צריך לעשות לנו דברים שאנחנו נזכה בהם את הברכה אשר תשמעו אל מצוות השם אלוהיכם. יש דברים קדים, כמו ששבוע שעבר למדנו, והיה עקד תשמעו, זה עבודות שאדם דש בעקבם. יש דברים שהם דברים קדים וקטלים, ואתה יכול לסדר אותם ברגע. למשל, איך למדנו שבוע שעבר? ואתה ישראל, מה השם אלוהיך שואל מעמך? כי אם ליראה. רבותינו אמרו, אל תקרא מה? אלא מאה. ככה גם אומרים בתענית. מה זה המאה? זה מאה ברכות. אתם יודעים, יש דבר אחד גדול בעולם שאדם צריך לסדר את זה. הברכות, ברכות הנהנים. אתם לא יודעים, בברכת המזון, ברכת המוציא לפניה, ברכת המזון אחריה, אי אפשר להבין לאדם ולתאר מה זה להודות הקדוש ברוך הוא, לברך אותו, כמו שצריך. מה המעלה שלו? אתם יודעים שדוד המלך, הוא ראה שכל יום היו מתים מעם ישראל מאה איש. הוא בירר מדוע זה. הוא ראה בגלל שלא מברכים כל יום מאה ברכות. אז הוא תיקן שכל יום אדם צריך לברך מאה ברכות. כל יום. בתפילה שלנו את הרוב, וצריך להשלים קצת על ברכת המזון, על הבורא פרי העץ, בורא פרי האדמה.
בשבת יש יותר להשלים. לכן בשבת, וקראת על השבת עונג, צריך לברך יותר. ברכויות. מה זה אומר? מה העניין של זה? האדם הוא מורכב מ10 ספירות. הגולגולת שלו, הראש, זה כתר. בתוך הראש יש חוכמה, בינה, דעת. יש מוח חוכמה, יש מוח בינה, יש מוח דעת. זה נקרא כתר, חוכמה, בינה, דעת. זה בראש. הזרוע הימין שלו זה חסד. זרוע השמאל, גבורה. הגוף זה תפארת. רגל ימין, נצח. רגל שמאל, הוד. ברית קודש, יסוד. אנחנו אומרים ככה בפתח אליהו הנביא. חסד, דרועה ימינה, גבורה, דרועה סמנה, תפארת גופה, נצח ועוד תרד שוכין, יסוד סיומה דגופה דברית קודש, מלכות פה, תורה שבעה פה כרננה, חוכמה מוחה, היא מחשבה בניגר, בינה לי בא ובעלה מבין, ועלי לילן תרגיתי ונסתרו להשם אלוהינו, אתה רואה? זה. גוף האדם הוא בנוי על 10 ספירות. כל ספירה היא כלולה מ10 ספירות. כל ספירה. כמה ספירות יוצא? אם יש 10 ספירות שכל אחד כלול מ10, 100. יש בעולם העליון כנגד האדם, אדם עליון. יש לו 100 צינורות שהוא ממשיך לאדם התחתון שפע, ברכה, מוריק לו שפע. לספירות שלו הפרטיות של האדם. אורות. איך הוא מוריק אותם? יש צינורות מיוחדים שהם מוריקים את השפע. זה על ידי 100 ברכות. כשהאדם מברך 100 ברכות, יורד לו שפע. למאה ספירות שיש בו, יורד לו שפע. ככה זה הולך. ולכן, צריך להיזהר מאוד בברכות הנהנין. אחד הדברים הכי גדולים בעולם שאדם רוצה לעשות בחודש אלול, מה זה קשה? להיזהר בברכה. בין כל אנחנו מברכים. תברך כמו בן אדם. תברך לפני. תברך אחרי. הכל במתון. תדע מה אתה מברך. תחלק, איך היה אומר ששיבה, לחלק את הברכה ל3. ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, בורא פרי הגפן. 3 ברכות, 3 חלקים. חייבים. אם אדם לא יעשה את זה, איך הוא רוצה? זה צריך, ואתה השם, מה השם אלוהיך שואל מעמך? מה תקרא מה אל המאה? ורבותינו אומרים, אתם יודעים, שהפסוק הזה יש בו 99 אותיות. אם האות הזאת שאנחנו נעשה מה 100, נוסיף עליה א', יהיה 100 אותיות. כנגד 100 ברכות שאדם זוכה. אתם יודעים. רבנו מהרחו אומר, בשער רוח הקודש, עיקר השגתו של האדם לקדושה, לרוח הקודש, זה תלוי בברכות הנהנין. למה? ברכות האוכל שאנחנו אוכלים, מעורב בו טוב ורע. מעורב בו קליפות, סטרה אחרה. כשאנחנו מברכים טוב על האוכל, אנחנו מפרידים ממנו את הרע. משאירים בו את הטוב, ואדם אוכל ומתקדש. ואז האדם נהיה אדם אחר. אין בו קליפות, אין בו סטרה אחרה, הוא לא נמשך לדברים קשים. אתם יודעים, לפעמים נתפס באדם, בתוך הפירות והירקות ומה שאדם אוכל, יש איזה נשמות מגולגלות. יש איזה דברים. אם אדם לא יאכל ולא יברך עליהם טוב, לפעמים יכולים להזיק אותו. לפעמים אדם רואה, אוי, פתאום הוא מדרדר. כמו אדם אכל איזה משהו מקולקל, יש בזה וירוס, הוא נהיה לו בעיות במעיים. נהיה חולה, מקבל איזה חיידק. אותו דבר זה ברוחניות. מה מונע את כל זה? זה הברכה. בברכה יש חלק טוב לגוף, יש חלק טוב לנפש. לכן כתוב, צדיק אוכל לשובע נפשו. צדיק, מה המטרה שלו לאכול? לנפש, בשביל הברכה. הברכה היא מזון לנפש. האוכל זה מזון לגוף, אבל גם הוא צריך להיות נקי מכל לכלוך. וזה צריך להשתדל על זה. שאדם יזכה לסדר את הדברים כמו שצריך. וזה הדבר הכי גדול שיש. שאדם מברך טוב. זה הדבר הכי גדול. אתם יודעים מה שמובא בגאון חידה,
הוא מספר שהיה בזמנו במרוקו, היה יהודי אחד, היה לו פונדק באמצע הדרך במדבר. כל העוברי דרכים שהיו שם, היו יורדים מצדו לפונדק, אוכלים, שותים שם בפונדק שלו, והוא היה מרוויח טוב מאוד. למה היה לו מקום יפה? מה היה לו? הוא עושה את הפונדק שלו, איפה יש מסביב איזה כמה מעיינות מים. היה שם יער, כל מדבר, אין שם מים לשתות. מסביבו, כשמחו ברך אותו, יש לו מעיינות, יש לו תשעיות, תשעים, ופרדס יפה. כשאדם בא, יש לו את זה בחינם. נכנס למעיין, מתרחט, שותה מים מהמעיין, בינתיים רוצה קאווה, רוצה עוגה, רוצה שינדוויץ, יש לו בפונדק. זה הכל בזיל הזול. ואז באים ענפים, עוברים, שם יש להם חנייה טובה. מביאים להם נרגילה, מביאים להם קאווה, דברים טובים, ובינתיים יש להם בחוץ חם, יש להם מעיינות, מתרחצים שותים. היה איזה יהודי חד קנאי, היה רואה זה מרוויח הון בפונדק הזה. כל פעם היה תחילה, תמכור לי את זה. מה תמצא? אמרו לו, תשמע, אני איך אמכור לך את זה? אתה יודע, זה הפרנסה שלי, בכמה משפחות אנחנו פרנסים מזה. למה אתה עיניך עליי? יעני, תלך לדרכך. זה עסק של משפחה. עזוב אותי במיוחד. לא. לא יוזב אותו. בא אליו יום יום. לא מתייאש. הוא רוצה דווקא את המקום הזה. שמה נעשה לו? זה בסוף נמאס לו. אמר, אתה יודע מה? אני אגיד לו איזה מחיר גבוה מאוד. נגיד שווה 2 מיליון. נגיד לו 20 מיליון. אם ירצה, שווה לי. מה, אני אקח 20 מיליון, צריך לעבוד כל החיים. שב, ילמד תורה. בא ככה, עשה לו. אמר לו, 20 מיליון, זה תפס את המילה. אמר לו, אני אתן לך. 20 מיליון אתן לך. הלך לבד, לקח, נתן לו. לקח את הפונדק הזה, התחיל לעבוד. אומר לו, אני אתן לך בהצלחה. אין עיני עליך. נתת לי 20 מיליון? זה שווה 2 מיליון. נתת 20? תקח. תן לך ברכה. זה לקח, על המזל שלו, המעיינות התייבשו. אף אחד לא מתחיל, ראו, אין מעיינות, אין פרדס, אין דשא, אין לשבת בכיף. אנשים התחילו לא לבוא, לא לבוא, לא לבוא, לא לבוא, לא הולך לו. רואה מפסיד את הנשמה שלו. הלך לגאון חידה. התחיל לבכות. מה נו, מה יש לך? בוכה, בוכה. הוא סיפר לו את העניין. הוא אומר, אני אשאל אותך שאלה קטנה, אתה שותה מים מברך למי שאמר והיה עונה מברך? הוא אומר לו, אתה אוכל לחם, אתה מברך את הקדוש ברוך הוא? הוא אומר לו, איזה סטיפש מטופש. אתה רוצה מהקדוש ברוך הוא ברכה, הוא זן ופרנס לכל. אתה לא מברך את הקדוש ברוך הוא? איך אתה רוצה שישלח לך ברכה? מה קוראים לך? אומר לו, ססון. אומר כתוב, ושאבתי מים בססון. בססון, שתיים ברכות, שהכל בנפשות. אתה אוכל, בשביל זה התייבש לך המעיין. אתה תתחיל לברך, טוב, תחזור בתשובה, תראה שיהיה לך. ככה עשה. חזר בתשובה, התחיל לברך, והתחילו המעיינות. הברכה זורמת, והמעיינות מתחילים לתת מים. והתחיל להרוויח. נהיה לו ברוך השם פרנסה טובה. צריך לדעת. הברכות זה דבר גדול. לכן אחד התיקונים הגדולים ביותר של האדם, שלנו, לקבל עלינו קבלה לברך מהרגע הזה, כמו שצריך. אתה אוכל, לפני שאתה אוכל תברך. אתה גומר לברך, תברך. תברך ברכה ראשונה, ברכה אחרונה. בינתיים אתה גם תלמד מה מברכים לפני, מה מברכים אחרי, על מה זה מברכים, מה מברכים על זה. ככה אתה יהיה מסודר. גם יהיה לו שמחת חיים, הוא יודע, הוא לא אוכל בלי ברכה. הוא לא גנב. הוא מברך לקדוש ברוך הוא, והוא שמח בברכה שלו, וככה הוא עושה. ואז גם מהשמיים ישפיעו לו פרנסה. אחד הדברים
הסיגולות הכי גדולות בעולם, שאדם יהיה לו פרנסה טובה, יש לנו יום הרבה, באים לפרנסה, אין להם פרנסה. הגאון חידה, הבן איש חי, כל גדולי עולם, הזוהר הקדוש, הם אומרים, אדם שמברך ברכת המזון בכוונה ומתוך סידור, אומר, אין לך סיגולה לפרנסה יותר גדולה מזה. הקדוש ברוך הוא מברך אותו בכל הברכות. יהיה לו פרנסה, יהיה לו הצלחה. אתם יודעים, בזוהר כתוב, שמירה מכל צרה, אני אומר לכם את זה בלשון עברית, כן? הצלחה, פרנסה, זה הכל תלוי בברכת המזון. אומר החינוך, מקובל אני מרבותיי, שכל הזעיר בברכת המזון, מזונותיו מצוינו בכבוד כל ימיו. הנה החידה, אמרתי לכם, המברך ברכת המזון בשמחה ובכל רם, זה סגולה להיות עשיר. המערשה כותב, הברכות שאדם מברך בברכת המזון, נבראים מזה מלאכים, ואלה המלאכים מליצי יושר לפני הקדוש ברוך הוא שישפיעו לו שפע, ברכה, טובה, פרנסה, בקלות וברווח. הזוהר הקדוש, עוד פעם, אמר ביהודאי, גדול כוח ברכת המזון שמוסיף כוח בפמניה של למעלה, כי למעלה בשמיים יש מסתינים שמקטרגים על האדם, שלא לתת לו פרנסה בקלות בגלל העוונות שלו. בזכות ברכת המזון, אומר הזוהר, מצליח להתגבר עליהם וזוכה לפרנסה טובה. כל זה תלוי בברכת המזון של הבן אדם. בזכות הברכת מזון שלו הוא זוכה. ככה זה הולך. אם יש לו ברכת מזון בכוונה, הוא זוכה לפרנסה טובה. כמה זה זכות כזה גדול? שאדם יעשה ברכת המזון בכוונה. איזה זכות זה? זכות הכי גדולה שבעולם. אני אספר לכם. היה בלובלין לפני 100 שנה, רבי מאיר שפירא מלובלין, הוא בא על הדף היומי, הוא סידר סדר הדף היומי. כל הייתם יודעים, כל העולם היום לומדים דף גמרא, זה היה הרעיון שלו, והוא זכה זכות גדול, היה גאון גדול, רבי מאיר שפירא מלובלין, כך קראו לו. הוא נכנס שם בלובלין יום אחד לתלמוד תורה של הילדים, אמר להם, אני רוצה להגיד לכם מה שכתוב במדרש, בספרים הקדושים, שמי שמברך ברכת מזון בכוונה, אני רוצה שאתם ילדים תזכרו את זה, זוכה להינצל ממשחית, אף, שצף, קצף. אומר שיש משחיתים הכי קשים בעולם. אחד דם ניצול מהם, מברך ברכת מזון בכוונה. וגם לא יחסר לו פרנסתו, ולא ימות קודם זמנו. מבטיח לכם, תלמידים, אומר להם שם בביטחון גדול, מביא להם על זה מדרשים והכל. למה תשימו להם בברכת מזון? אין עוד פי סופית. זה לומר לבן אדם שהוא זוכה להינצל מאף, משצף, קצף וכו'. בקיצור, הוא דרש להם הדרשה הזאת. היו תלמידים שלקחו את הדברים לתשומת ליבם, בכל ליבם ובכל נפשם. אחד מהתלמידים אמר, אני מהרגע הזה מקבל עליי ברכת מזון, כוונה גדולה. וכך היה. מברך הברכו, בא לברך, במוציא, מברך בכוונה. אחר כך ברכת המזון, בנחק, במתון, בכוונה, בשמחה. וזה דבר גדול, תדעו לכם, לפי רבנו הארי, שאדם יושב על השולחן לאכול, זה כמו מזבח. זה לא דבר פשוט, השולחן, שאדם יושב בו לאכול. הוא אומר, שאדם צריך לפני שהוא יושב לאכול על השולחן, לעשות תשובה, כך אומר רבנו הארי, בידוי. להתפלל שהשם ייתן לו מזונות, פרנסה. הוא אומר, ילך לנוחיות לפני שהוא יושב לאכול. יש לו סדר מיוחד, ייתן צדקה, לפדות כל הניצוצי קדושה שבאכילה. יש הרבה נוערי סדר. אחר כך יושב, והשולחן שהוא יושב, זה כמו מזבח. זה לא דבר פשוט. ויגיד על השולחן דברי תורה, ילמד בעל השולחן. זה מלמוד קצר.
למה? אתם יודעים, אם תוציאו את הלמד, שזה לימוד משולחן, יצייר אותיות נחש. אם תשימו בפנים למד, יהיה שולחן. לכן צריך האדם ללמוד על השולחן. בקיצור, זה קיבל עליו לסדר כל השולחן כמו שצריך. להגיד ברכת מזון בכוונה גדולה. כך קיבל עליו. טוב, בסדר. והוא היה עושה כבר שנתיים, הוא עובר ברכת מזון כמו שצריך הבחור הזה. הוא מספר, אחרי שנתיים, התחיל השואה. אחרי שנתיים שהוא שמע את זה, התחיל השואה. הוא אומר, יום אחד הוא מוצא את עצמו, לקחו אותו ברכבות, מוציא את עצמו באובשיט, איפה המשרפות. יש מפקד אחד, נאצי, עיניים של שטן, עומד, וכולם עובדים, עוברים, כל מי שמגיע אליו אומר, אתה ימינה, אתה שמאלה, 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 שמאלה זה משרפות, ימינה זה מחנות עבודה. כל אחד לפי איך שהוא רואה אותו, מה הוא קשיר. והם היו ילדים, לא תמיד קשירים לעבודה, זורקים אותם שמאלה. הוא אומר, ריבונו שלו, מה? לפני שמגיע התור שלו, בוכה. אני בירכתי, מה זה ברכת מזון? שאמר לי רב מאיר שפירא מלובלין, אני אנצל, אני כל יום ברכת מזון. תציל אותי! פנה לקדוש ברוך הוא, תציל אותי! תן לי להינצל! טוב. היה אחריו שומע את זה. איזה אדם מבוגר בגיל 30. הוא אומר לו, שמע, בחור, ילד, אני טבח מספר אחד, שף. אני אכין להם פה ארוחות שהם לא טעמו בחיים שלהם. אתה תגיד שאתה טבח ואני עוזר שלך. הוא אומר, מה אתה מדבר? הוא אומר, כן. הוא היה לפניו בתור. ניגש את הקצין הנאצי הזה, מה אתה עושה? הוא אומר, אני טבח מספר אחד. אני אכין לך את טעם האוכל שלי. וזה העוזר שלי מאחוריי. אנחנו צריכים לעבוד ביחד, נעשה לכם פה. אומר, תכנסו למטבח, תכינו לי היום, אני רוצה לראות מה זה. נכנסו שם, הכין להם מהטעמים כאלה. כנראה הוא למד את זה אצל שלמה. ונכנסו לשם, הכין להם מהטעמים כמו שצריך. אמר להם, אתם פה במטבח. הוא רואה שהתפילות התקבלו, הברכת מזון עובד. הוא אומר, כולם במחנה שעובדים עבודת פרך, אין להם מה לאכול. מאספים קליפות, מאספים זה. הוא אומר, אני עובד במדבר לתת לחיילים הנאצים אוכל. הוא אומר, אני עשיר, יש לי לאכול. ירקות, מלפפונים, תפוחי אדמה, מה אני לא אוכל? וגם אני מזכה את הרבים. אני מבריח ליהודים, מבריח, טק, טק, טק. ברגע שאני יודע שאני לא נתפס, מעביר, מעביר. אבל תשמעו, הצרה הגדולה אומר. אחרי איזה שנה, כל הטוב הזה היה לו שנה. אחרי שנה, החליפו מפקד מטבח. מפקד הזה ראה את הבחור הזה בתור שטן. לא יכל לסבול אותו. רצה לשחוט אותו. ככה הוא מספר. יום אחד הוציא אותו החוצה, הוא אומר, אתה רואה פה? אני רוצה פה, תעשה לי בור, מתוך שעתיים. קח את הפטיש הזה, בפטיש הזה, תעשה בור שני מטר על שני מטר, עמוק שני מטר, רוחב שני מטר. שעתיים. היה אש לוהטת. שעתיים, מה אני יכול לעשות שעתיים? תחיל לפקוד הקדוש ברוך הוא, בלו שלא תושיע אותי. תיקל אותי מהאדם הזה. הוא אומר, עוד הוא לא מתחיל לבכות. והנה, עובר איזה מסעית מלאה ירקות ופירות. הם ראו איזה אחד שם עובד בחוץ, קלטו שזה יהודי, נראה פנים של יהודי, זרקו לו. מה זה ירקות? מה זה פירות? זרקו, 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 והמשיכו. מה זה כיסו אותו? הוא אומר, מה אני צריך את כל זה?
כתוב כשהוא נותן לי לאכול, אבל כל כך הרבה. לא עבר 5 דקות, עוברת מסעית שנייה, פועלים נאצים, רעבים, לא אכלו כמה ימים, רוצים לאכול אדמה. אומרים לו, תן לנו קצת פירות וירקות. אומר לו, בחינה? אומר, תחפרו לי פה בור, 2 מטר על 2 מטר. אבל במהירות, קבלו מה אתם רוצים פה. אלה היו אוכלים וחופרים. הביאו להם מעדרים ועבודה. תוך שעה חפרו לו את הכל. 20 חבר'ה. תוך שעה גמרו לו את הכל. גמר את הכל, אמר להם, תקחו מה אתם רוצים, תאכלו. תודה רבה לך, תודה רבה לך. קרא למפקד, אמר לו, בבקשה. זה לא ימין. הוא אומר, אני כבר באתי להרוג אותך. איך עשית את הדבר הזה, תגיד לי. יש מנהיג לעולם, יש מנהיג לבירה. הקדוש ברוך הוא אוהב אותך, תמשיך לעבוד במטבח. הוא אומר, ככה עבדתי, עד שנגמרה המלחמה, הלכתי, בניתי בית בישראל והכל בסדר. כל זה אומר, אני רוצה לומר לכם, זה בזכות רב מאיר שפירא, שלימד אותנו להגיד ברכת המזון בכוונה. זה ברכת המזון בכוונה. זה מה שזה פועל. אדם גם מרגיש, אתם יודעים, ברכת המזון, זה כמו עמידה. זה דאורייתא. 3 ברכות זה דאורייתא. ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוהיך. אדם שמח שהוא עובד את השם אמיתי. הוא שמח. נתן לו הקדוש ברוך הוא תברך. אם הוא זוכה לברך טוב עכשיו, לקראת ראש השנה שאנחנו נעשה את זה, כשהוא רואה ברכת מזון בכוונה, רואה ברכת הנהנים, אדם מברך לפני, אדם מברך אחרי, זה אחד הפעולות הגדולות שאפשר לומר לפני הקדוש ברוך הוא, עשיתי פעולה ריבונו של עולם שאין כמותה. אני בא ואני מתעלה ואני עשיתי ברכות, וזה לא קשה. מה יש לפני שאתה תושע יותר? מה היא תגיד, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו, מה? אתה משבח, נתן לך מים או לא? תודה לו. אחר כך תברך נפשות. נתן לך אוכל. נתן לך לחם לאכול. תודה לקדוש ברוך הוא. אספר לכם עוד דבר. הרב זילברשטיין כותב בספרו טובחי הביאור. ראיתי שם מעשה מאוד יפה. שהיה בחור אחד, הוא היה רגיל ללכת לאוניברסיטי, ללמוד שם. יש לו איזה דברים שהוא רוצה לכתוב, מעניין אותו להסתכל, הוא רוצה לראות. היה הולך ומסתכל, מתבונן בספרים שם. עכשיו לפעמים הוא היה יושב שם כל היום. בצהריים הוא רעב, מה הוא יעשה? רוצה לאכול. הייתה אשתו מסדרת לו שינדוויץ' ומביא את זה איתו בשקית עם בקבוק שתייה. הגיע צהריים, הוא אוכל, מברך ברכת מזון בכוונה. הוא היה אדם מאוד ירא שמיים ומסודר. מברך ברכת מזון בכוונה וממשיך ללמוד. אחד מהסדרניות שם, שעובדות באוניברסיטי, בספרייה, שמע איך שהוא מברך ברכת המזון. שלא נבוש, ולא ניכנעים, ולא ניקשה לעולם ועיר. היא, הבית שלה, היא לא דתייה, אבל הבית שלה מברכים ברכת מזון, ההורים שלה. היא אומרת לו, תשמע, אני אף פעם לא שמעתי את המילה לא ניקשה אצלנו בנוסח שלנו. אנחנו צ'קנז. אצלנו בנוסח שלנו, אין נוסח לא ניקשב. אתה יכול להראות לי מאיפה זה הנוסח הזה? בנת שמי, אני לא יודע. אבל ככה זה כתוב בנוסח שלנו, ואם את רוצה, אני אחפש. בנת לו, תעשי לטובה, זה דבר שמדבר אליי. לא ניקשב.
יש לי איזה בעיה. ואני שמעתי את המילים האלה ממך, זה מצמרר אותי. תביא לי את המילים האלה. הלאה בסדר. הוא בא לבית, אמר, לא נעזוב את הבחורה הזאת, אולי היא תתקרב לקדוש ברוך הוא. חיפש פה, חיפש פה בספרים, שאל, מצא את הנוסח, ולמה אומרים לו ניקשת והכל, צילם לה את זה, שלח לה, סימן לה את זה בפלון, ושלח לה את זה בדואר. אחרי שנתיים, מגיע לו מהבחורה הזאת הזמנה לחתונה. אבל הוא רואה באיזה אולם של דתיים, לא מקום של חילוניים. הוא אומר את זאת בכלל לא דתייה. הוא נמצא שם הרבה זמן. הוא אומר דרושני, והזמינה אותי לחתונה? בוא נראה מה זה. הוא אומר, אני מגיע לשם. והחתונה התחילה לבכות הקלה. אומרת לו, כל החתונה הזאת זה בזכותך. אמרה, מה קרה? אומרת, תשמע, אני הייתי פה באוניברסיטי, כל זה מחוץ לארץ, כן? הייתי עובדת. והתחברתי פה לאיזה גוי. אמרתי, נתחתן איתו! שמעתי ממך לא נבוש ולא נקלם ולא נקשן. לא נקשן, לא נקשן. ואבא כמה מתחנן אליי. זה לא, זה כישלון שאת לוקחת גוי, זה כישלון. אמרתי, אני רוצה עוד מהשמיים. שמעתי ממך לא ניקשן, אמרתי, זה המצאה שלך. ראית לי, מה זה עושה לא ניקשן הזה? אמרתי, זה מראים לי מהשמיים. עד הלכי עם הגוי. קבענו חתונה, הכל, ביטלתי את הכל. ברחתי מהאוניברסיטה, שלא יפגש איתו. לאט לאט התקדמתי, היום אני מתחתנת עם בן תורה. רוצה לבנות בית של תורה ויראת שמיים, והנה החתונה, וזו התוצאה של ברכת המזון. ההורים שלי היו מדקדקים בברכת המזון, הייתי שומעת מהם, לא שמעתי מהם, לא ניקשב. שמעתי איך שאתה ברכת ברכת המזון, כזה ברכת מזון לא שמעתי. שמעתי אותך ברכת המזון, פלא פלאות. וזה עושה מסידות בלב של האדם. כשאדם מברך טוב, עושה נחת רוח גדול, הקדוש ברוך הוא. אני פעם שמעתי ברכת מזון, שברכת מזון לא שמעתי אף פעם. יום אחד, שלח אותי מרן ראש הישיבה רבי יהודה צד קלה ושלום, הוציא ספר. כל יהודה קוראים לו. אמר לי, אני רוצה שתלך לאדמור מאורלוי, עליו השלום. היה גר בקטמון, אדמור מאורלוי. תביא לו את הספר שלי, אני כותב לו על זה, תביא לו. אמרתי טוב. לקחתי הספר, נסעתי לקטמון, אני דופק בבית של הרבי. הרבנית אומרת לי, שט, הרב מברך ברכת מזון. הוא היה באמצע ברכת מזון, אני אומר לכם, אני חיכיתי בחוץ, כלומר בפרוסדור, בתוך הבית, אבל לא בחדר שהוא אוכל. רבע שעה! שמעתי כזה ברכת מזון. עד היום אני זוכר ברכת מזון הזה. איזה ברכת מזון, איזה כוונה, איזה חשק, באיזה התלהבות, שאף פעם לא שמעתי כזה. איזה חשק. זה יראת שמיים, זה זכות. אנחנו צריכים עכשיו, בשביל אדם, יזכה. אתם יודעים, המעריב דיסקים, שהיו באים אליו, אומרים לו, כבוד הרב, אני אין לי בנים, אני רוצה בנים. הוא כותב, תקבל עליך לברך ברכת המזון בכוונה. מי שקבל עליו, כך כותב המעריב דיסקים. בספר עמודי אש, מסופר אישה באה אל המעריב דיסקים, וברכתה שלא זכתה לבנים. יעצת אם תקבל עליה לברך ברכת המזון מתוך הסידור, תיפקד. וכן ציטה לדברם נפקדה בזרע שקיימה. גם הסטייפלר, היו באים אליו. הוא אומר, מה נעשה? רוצים ילדים. הוא אומר, תברך ברכת מזון בכוונה ותזכה.
ואתם יודעים מה שהאדמור מזווי וכולם היו אומרים, שאדם רוצה פרנסה טובה ולהצליח בכל דרכה ברכת מזון בכוונה. אז היום נצא מפה בעזרת השם עם קבלה שאנחנו נברך עכשיו, ניקח עלינו על החודש הזה להכין את עצמנו לקראת יום הדין הגדול והנורא, ברכות הנהנים בכוונה, ברכת המזון בכוונה אם אפשר מתוך סידור ובחשק ובקול רם. בראשית בקול רם אברך השם תמיד, נברך את השם בקול רם, בחשק, בהתלהבות לעשות ברכת המזון. למה? בדרך כלל אחרי שאדם אוכל אז הוא מתגשם קצת, נהיה לו גשמיות. כשאדם מתפלל עדיין לא אכל, אסור לאכול לפני התפילה, אבל עכשיו אכל מילי קרסו מכל מיני דברים טעימים, נהיה קצת מגושם, יותר קשה להגיד ברכת מזון בכוונה. אז הוא יקבל עליו להגיד ברכת מזון בכוונה בחשק, בהתלהבות. איזה מעלה גדולה הזאת. אז בעזרת השם נעשה את זה, כשברוך הוא יעזור וישמור כל אותם ששומעים השיעורים דרך הלוויין, דרך רדיו קול ברמה, דרך רדיו מורשת, שמתמנה עליהם ברחמים, יפתח להם שערי שמיים, בבריאות, בשמחה, בישועה, וחיים טובים, ונזכה לעשות ראש השנה כמו שצריך. עוד הפעם, אבל אני רוצה להגיד לכם שיש לנו את הזוהר, הצמח, אולי תחלק להם הזוהר, מי שרוצה רק לקרוא, מי שרוצה לקבל עליו, תן לו, זה לא עולה כסף. רבי חנניה בן הקשה.